ערב טוב, אנחנו במשדר מיוחד בעקבות ידיעה דרמטית שקיבלנו. מספר לא ידוע של מורים מישיבת בר אילן בתל אביב נחטפו. מהמידע שיש לנו כעת, החוטף הוא לא אחר מאשר ראש הישיבה, הרב בנימין פרל. תגיד לי, השתגעת? כי בין החטופים, הרב ישראל שפירא. לאחרונה דיווחנו על תוכנית של האחרון להדיח את הרב פרל מהישיבה. מדובר במהפכה של ממש. אנחנו כמובן נמשיך לעדכן ככל שידרש.